מספר מאפיות הלחם בישראל ירד מ-443 בשנת 53 עד 90 בשנת 77. אנחנו מתעדים את הקונסולידציה הזו שאירעה בשלושה שלבים, ואנחנו מראים איך המדיניות של אשכול וספיר האיצה את הקונסולידציה. זה המחקר הראשון על המאפיות בישראל, הוא מבוסס על ארכיון המדינה ועיתונות יהודית היסטורית. אז זה הסיפור בקצרה. השקף הזה מדבר בעד עצמו. רק צריך לשים לב שהקריטריונים למאפיות קטנות, מאפיות פרימיטיביות, הקריטריונים האלו משתנים בין המקורות, אז זה לא אחיד, אבל כפי שתראו, הסיפור של הקטנות והפרימיטיביות זה סיפור מאוד מרכזי כאן, לכן יש לנו את הפירוט הזה. טוב, נתאר את המצב ההתחלתי בסביבות שנת 52. אז המאפיות היו ברובן, מה שנקרא באנגלית, wholesale bakeries, לא מכרו ישירות לציבור, אלא לחנויות מכולת. המאפיות הפרטיות שלטו בענף, מאפיות הסתדרותיות, היו רק 20%. הממשלה שלטה כמעט בהכל. ייבוא החיטה, תחינת הקמח, זה היה בחוזה ממשלתי, מחירי הלחם והקמח, סובסידיות גם לקמח, כן, שהמאפיות יקנו את הקמח בזול, וגם למאפיות, אישורים לפתיחת מאפיות חדשות, כן, התשובה היא רק ביישובים שאין שם מאפייה, כן, בקצרה, וגם אשראי למאפיות דרך תקציב הפיתוח. וכפי שחלק מכם בטח זוכרים, היה את הסיפור של הזנת עופות בלחם. העומדן היה שכ-15% מכמות הלחם שימשה להזנת בעלי חיים. וזה קשור למחיר נמוך של לחם. אבל אנחנו לא נתעסק בסוגיה הזו, כי ניסו לפתור את הסוגיה הזאת, אבל היא נשארה. היא עדיין בשנות ה-70 הייתה בעיה של הזנת בעלי חיים בלחם, אז אנחנו לא נתמקד בזה, אבל חייבים לציין את זה. טוב, אז המאפיות הגדולות היו ממוכנות, היו יעילות והיו רווחיות. מצד שני, המאפיות הקטנות היו לא ממוכנות, לא יעילות, בקושי רווחיות, וכשהעלויות העבודה עלו, הממשלה התיימרה שלא להתערב בזה, זה נושא בפני עצמו, האם הממשלה התערבה, אבל מסע ומתן בין ההסתדרות לבין האופים, עליות בשכר ריאלי בענף האפייה, ומי שנפגע מטבע הדברים, נפגע הכי קשה מזה, זה מאפיות קטנות. המגזר התאפיין בעודף כושר ייצור מסיבי, ומדוע? כי המאפיות עבדו רק במשמרת אחת של 8 שעות ביום. כי הצרכנים, בניגוד להיום, שלפעמים הולכים וקונים לחם טרי לארוחת הערב, אז קנו רק לארוחת בוקר, רק לפועלים שיוצאים לעבודתם, אך ורק בבוקר. אנחנו רוצים לחם חם בבוקר וזהו זה. לא מוכנים לקבל שום דבר אחר. והממשלה ראתה שאי אפשר לשנות את הרגלי הצריכה של הציבור. זה א', ב', חוק איסור אפיית לילה, שזה לא משהו ייחודי לישראל, זה מבוסס על אמנה של ה-ILO. אז בגלל חוק איסור אפיית לילה לא ניתן לה, והצרכנים שרוצים לחם טרי רק בבוקר, לא ניתן לעבוד חוץ מ8 שעות ביום. המגזר היה צריך קונסולידציה. לפי חישוב של הלשכה לייעוץ כלכלי של אוסקר גאס, 10 מאפיות גדולות בשתי משמרות היו יכולים לייתר לחלוטין כמעט 241 מאפיות קטנות.
אבל זה לא קרה מיידית, זה התעכב. למה זה התעכב? כי מנגנון קביעת המחירים היה כזה. היה את הוועד הארצי של המאפיות, הרבה שנים הנציג היה אליעזר לנדר, הוא היה המזכיר. כן, יש מאפיית לנדר בירושלים, אני חושב שהוא מהמשפחה הזו. אז הוועד הארצי היה מציג תחשיב של מאפייה רפרזנטטיבית, שם מכובס למאפייה קטנה. בשנות ה-50 היו אולי 9 מאפיות גדולות, אבל כבר אז הכירו שזה לא אותו דבר. מאפיות ממוקנות לעומת לא ממוקנות זה עולם אחר. אבל התחשיב היה מאפייה רפרזנטטיבית, כלומר קטנה, ואז ביססו את המחירים, קביעת המחירים הרשמיים של הלחם, על העלויות של הקטנות שעלו בקצב יותר מהיר מהעלויות של הגדולות. זה נקרא בלשון משרד האוצר, cost plus for primitive bakeries, cost plus למאפיות נכשלות. ותחת המשטר הזה, לגדולות היה אינטרס לחיות ביחד עם הקטנות ולהתחלק עם הקטנות בשוק. לא לדחוק החוץ את הקטנות ולהשתלט עליהן, אלא נשאר עם הקטנות, בגלל הקטנות המחירים יעלו בקצב מדהים עבורנו, אנחנו עם העלויות הקטנות נוכל להרוויח רווחים מאוד גדולים, והקטנות יסודו איכשהו. ויש מאמר ב-JPE שמדבר על סיטואציה דומה. אשכול וספיר החליטו לשים קץ לסטטוס קוו הזה. הם אמרו שזה לא הוגן שהצרכנים ישלמו כדי לתמוך בקטנות הלא יעילות, והם גם הבינו שיש השלכות מקרו-כלכליות לעליות במחיר הלחם. כשמחיר הלחם עולה, אז יש אינפלציה דרך תוספת היוקר וגם איסוף ריאלי. אז הם הבינו שזה לא בריא המצב של הסטטוס קוו, והם התחילו בסדרת רפורמות שפגע בעיקר במאפיות הקטנות. אז ב-52 עד 4 אשכול נכנס להיות שר אוצר, ב-53 ספיר הוא מנכ״ל משרד האוצר, והם מובילים עלייה ביחס עלות הקמח, עלות ומחיר הלחם. כן, אם היחס הזה יורד זה טוב לרווחיות של המאפיות, אם זה עולה זה פוגע ברווחיות של המאפיות, ואתם רואים כאן צורת U. עכשיו לפי אחת מהסדרות יש עלייה באמצע. זה דוב יוסף, זה אליעזר לנדר, כן, פנחס לבון שהיה ממונה על הלחם, ואז יש שוב ירידה, דוב יוסף חוזר, ואז העלייה הזאת זה לוי אשכול כשר אוצר, שלמרות שהוא לא היה רשמית הממונה על הלחם, אבל הוא בעצם מתערב וקובע מה תהיה המדיניות. רפורמה נוספת, ספיר מצהיר כשהוא נכנס לכהונת שר התמ"ס, שמחירי הלחם ייקבעו לפי העלויות של מאפיות בינוניות, שכבר אז המאפייה הבינונית הפכה למאפייה הטיפוסית, ואז הוא הוריד את מחירי הלחם הריאליים. כן, זה הנומינלי, נסתכל על זה אחר כך. זו הסדרה הריאלית של מחירי הלחם, יש לנו לחם לבן ולחם אחיד, ואתם רואים שבתקופת כהונתו של ספיר יש שחיקה כלשהי במחירי הלחם הריאליים. אז זה פוגע ברווחיות של המאפיות, וזה יותר פוגע בקטנות, כי יותר קשה להן לשרוד את זה, כי הן מלכתחילה פחות רווחיות. וב-58 בערך ספיר מחליט שאין יותר אשראי מתקציב הפיתוח למאפיות קטנות, רק לגדולות או מתמזגות. ובאמת הוא נדיב כלפי גדולות ומתמזגות, והוא דורש בתמורה לאשראי הזה שהם יחתמו שהם לא יבקשו העלאת מחיר הלחם. כן, זה תנאי לקבלת אשראי מתקציב הפיתוח. קונסולידציה שלב ראשון,
אנחנו רואים שבין 59 ל-63, תקופה של 4 שנים בלבד, יש מעבר חד ממאפיות קטנות למאפיות גדולות מבחינת נתח השוק. אתם רואים כאן מאפיות פרימיטיביות, כמעט 52% מצריכת הקמח ב-59. כן, קשה למצוא מדידה ישירה של התוצר של המאפיות, אבל יש לנו את צריכת הקמח, 52% לפרימיטיביות ב-59 עד 63, זה ירד לרבע, כאשר הגדולות אוטומטיות, כן, זה גדולות ממוקנות, עוברות בערך שליש מנתח השוק ליותר מ-62% תוך 4 שנים בלבד. ולמה זה קורה? כי בעצם הקטנות מבינות שאין להן אפשרות להתקיים, הגדולות מבינות שאין צורך, אין סיבה להתחלק עם הקטנות בשוק. בשלב השני, ספיר מקפיא את מחיר הלחם במשך 9.5 שנים, והוא מתנה את האשראי למאפיות הגדולות בשיתוף פעולה עם ההקפאה. עכשיו, ספיר ממשיך עם ההקפאה, למרות שהגדולות כבר הפכו ללא רווחיות. ב-64-5, ועדת מנדלבאום קובעת, המאפיות הגדולות כבר לא רווחיות, וגם מה קורה בעולם, מחירי החיטה עולים פי 4 בעולם, ובכל זאת הוא ממשיך את ההקפאה הזו, זה מצריך סובסידיות מאוד מאוד כבדות, מאוד מאוד נטל גדול לתקציב המדינה, מגיעים ל-156 שיעור סובסידיה, כן, ובאיזשהו שלב ספיר מבין שזה לא בר קיימא מבחינה תקציבית, והוא גם רוצה לעבור לסובסידיה לנצרך ולא למצרך, רק סיסמה, כן, הוא לא הצליח ליישם את זה בסוף. שלב שני של הקונסולידציה, אנחנו רואים שה-A ו-B, כן, המאפיות הכי גדולות A ו-B, אז הן מגיעות לנתח שוק של 71% ביחד ב-71, לעומת 39% ב-63-4, והקטנות C ו-D צונחות מ-61% ל-29%. בשלב השלישי, ויש לנו הרבה פחות תיעוד של השלב השלישי, אבל מה שאנחנו יודעים, התחילו להיסגר גם מאפיות גדולות. לדוגמה, מאפיית קץ בחיפה לא מצא קונה אחרי שמשרד התמ"ס השתדל, או לפחות הציג שהוא משתדל, לתת תמריצים שיהיה קונה למאפייה. וכשמאפייה גדולה נסגרת, מישהו צריך לספק את הלחם. אז חיים בר-לב, ספיר כבר לא בתמונה, חיים בר-לב אפשר אפיית לילה כנגד החוק, כדי שלא יהיה מחסור בלחם. ואז זה הפך לפי הקומפלי שעובדים למעשה בשלוש משמרות. הגדולות עוברות לשלוש משמרות. בר-לב מנסה לבטל את החוק, הוא אומר שהוא מיושן, אבל חברי מפלגתו לא בעד. ואז הוא אומר, כל מי שרוצה אני אחתום על אישורים שתוכלו לפעות בלילה. אז מאפיות גדולות עוברות לשלוש משמרות, ובתחילת 77 יש לנו רק 90 מאפיות ברחבי הארץ, ובירושלים 8 מאפיות חולשות על 90% מהשוק, כולן עובדות בשלוש משמרות. אז לסיכום, periodization באנגלית, חלוקה לתקופות, לפני הקונסולידציה הקטנות הן בקושי רווחיות, הגדולות רווחיות ועובדים במשמרת אחת. שלב ראשון, הקטנות הופכות ללא רווחיות. שלב שני, גם הגדולות הופכות ללא רווחיות בגלל המדיניות הממשלתית. ובשלב השלישי, השינוי הוא המעבר של הגדולות לשלוש משמרות. לסיכום, יש לנו 4 תובנות כלליות. רפורמות רגולטוריות משפיעות על המהירות של הקונסולידציה, כי זה משנה את התמריצים של הפירמות וגם את ההתנהגות התחרותית של אותן פירמות. תובנה שנייה, ששיקולי מקרו משפיעים על הרגולציה של התעשייה, במיוחד במדינה קטנה. תובנה שלישית, הרגולציה
פושטת צורה, לובשת צורה, יש שינויים והתפתחויות כאשר הרגולטור לומד מידע חדש על התעשייה המפוקחת. וכפי שספיר העיד בעצמו, תסתכלו ביוטיוב, המופע הזה עם הסטודנטים, עם הצעירים שיש ביוטיוב עם פנחס ספיר, שהוא העיד על עצמו שקובעי מדיניות לומדים מהטעויות של עצמם ומטעויות של אחרים.